אוקיי. יו, עבר יום קשה, עבר על כוחותינו. עכשיו ללמד, אחרי כל הניסוי המטורף הזה שעשינו. אוקיי, אז... אז בשיעור האחרון, אנחנו הלכנו למצב שבו יש לנו שרשרת עם אטומים, שיש להם מסות מתחלפות, M1, M2, M1, M2. ופתרנו את זה, ובאמת קיבלנו יחס דיספרסיה אחר. וביחס דיספרסיה הזה קיבלנו שיש שני ענפים, יש ענף אקוסטי וענף אופטי, והסברנו למה קוראים לאחד אקוסטי ולאחד אופטי, מה ההבדל ביניהם, מה ההבדל באיך שמעוררים אותם, דיברנו על מה קורה בקצוות בכל אחד מהם, ואז אחרי שגמרנו לדבר על זה, אז אמרנו, אוקיי, אבל... מה שמתנדדים לנו זה לא סתם מסות שמחוברות בקפיצים, אלא זה בעצם אטומים או חלקיקים קטנים מאוד, וחלקיקים קטנים מאוד שמחוברים בקפיצים חייבים לקיים את תורת הקוונטים של אוסילטור הרמוני, ואנחנו יודעים שאוסילטור הרמוני בתורת הקוונטים לא יכול להתנדנד באיזה אמפליטודה שהוא רוצה, אלא הוא מתנדנד רק באמפליטודות בדידות, נכון? אז אמרנו, אוקיי, אז מה שעד עכשיו התייחסנו אליו, כי על יחס דיספרסיה, היחס הדיספרסיה היה אומגה לעומת K, אבל תמיד ניחשנו פתרון מהסוג של, של EISKA, E מינוס I אומגה T, ולקחנו איזשהו מקדם בהתחלה, אז עכשיו אנחנו מסתכלים על המקדם הזה, ואנחנו רואים המקדם הזה, אפשר רק לבחור מצבים מקוונטתיים. הוא יכול להיות 1, 2, 3, 4, הוא לא יכול להיות 2.5. אוקיי, זה שתיים כפול אקספוננט ISKA, אקספוננט מינוס I אומגה, זה לא 2.5, בסדר? זה שני דברים שונים. כן, אני עכשיו באמצע הרצאה. אז אני אשתיק. יש פה שני דברים. דבר ראשון, אנחנו מקוונטטים את האמפליטודה של הגל, שזה מה שאנחנו רואים פה. את רואה, יש פה שלושה גלים, לכל אחד יש אמפליטודה אחרת, ותורת הקוונטים אומרת לנו שאלה האמפליטודות האפשריות. הקפיץ יכול או לזוז באמפליטודה הזאת, או באמפליטודה הזאת, או באמפליטודה הזאת, אבל לא באחת באמצע. בסדר? ולזה אנחנו יכולים להתייחס כמו כמות חלקיקים שיש לנו במוד הזה, ב-K הזה ובמוד הזה. כלומר, במקום להגיד, זה בדיוק מה שאנחנו עושים, אנחנו קוראים ל-U מספר אינטג'ר, מספר בדיד, יש שם 3, 4, 5, 6, כמה חלקיקים יש במוד הזה, ולחלקיקים האלה קוראים פונונים, ואז אם אני לוקח אנרגיה או מוסיף אנרגיה למוד, זה בעצם כאילו לקחתי או החזרתי פונונים, ולזה אנחנו קוראים פונונים. הדבר השני שעשינו, הקווינטות השני שעשינו, שהוא לא קשור לתורת הקוונטים, הוא קשור פשוט לעובדה שיש לנו תנאי שפה מחזוריים, שיש לנו או תנאי שפה מחזורים, או תנאי שפה אפס, אבל יש לנו כמות סופית של אטומים בשרשרת, ובגלל שיש לנו כמות סופית של אטומים בשרשרת, אז הקיים הם כבר לא רציפים יותר, אלא אני יכול לבחור הקיים בדידים שמקיימים את תנאי השפה שלי, ואז הקו הרציף הופך להיות קו בדיד, קו של נקודות קרובות מאוד, אבל זה עדיין נקודות, וזה הקיים השונים. זה מה שדיברנו שיעור שעבר. אוקיי, אני מדלג על קיבול החום של השריג ודברים כאלה. קודם כל, איפה הגעתם בתרגול? הגענו לברג משהו. איפה היא ברג?
עונו על כל הדברים, על המישורים בשריג. מישורי השריג. אני אפסיק את המצלמה הזאת, מחרפן אותי שיש. תראו אותי רק במצלמה אחת. גם יותר מדי. כן. אוקיי, אז בעצם אחרי שלמדנו על אחרי שלמדנו על הפונונים, בעצם עכשיו אנחנו מתאחדים עם התרגול. ועכשיו, בשיעור הזה, אני פחות או יותר מגיע לאיפה שאנחנו נמצאים בתרגול, מתאחד איתו וממשיך הלאה. כל הסיפור של השריג ההופכי, הבנתם? כן? אוקיי, אז צריך לחזור על המצגת. את מבינה מאיפה הוא מגיע? מה ההיגיון מאחוריו? מה ההיגיון להגיד שריג הופכי? כן, מה, למה, למה אנחנו מתעסקים בו? מאיפה הוא מגיע? אה. עוזר לנו לחישובים כלשהם. מה? אינדקס מילר שם עוזר בחישובים. אני שמח על אינדקס מילר, אבל השריג ההופכי. טוב, אז בואו נגיע מהר שנייה אחת עד השריג ההופכי. אז קודם כל, הרבה אנשים מופתעים לגלות שבעצם כל מתכת כמעט היא בעצם גביש. כל מתכת היא בעצם גביש, שזה אומר שיש שם איזשהו סדר מיקרוסקופי, שחוזר על עצמו המון פעמים, פשוט הוא לא חוזר על עצמו מספיק פעמים, כדי שנראה את זה ביד, בגודל של סנטימטרים, אבל זה כן חוזר עליו בגדלים קטנים. עדיין יש שם עשרות אלפי או מאות אלפי או מיליוני אטומים שחוזרים על עצמם בדיוק באותו סדר. ואז יש את שריגי ברווה שמתארים איך כל גביש מסודר ומהי המחזוריות שלו. שריג ברווה הוא מערך בעצם אינסופי של נקודות מחזוריות, בעלות מבנה וכיווניות, שנראות זה מכל נקודה. נו באמת, למדתם את זה כבר. שריג ברווה הוא מערך אינסופי של נקודות מחזוריות בעלות מבנה וכיווניות שנראות זהה מכל נקודה. בעצם השריג ברווה, מה שחשוב לזכור עליו, שאם אני עובר מנקודה לנקודה, אני לא יודע שעשיתי את זה. אין שום הבדל. יש לו סימטריה תחת הסתה, ויש לו סימטריה תחת סיבוב. כל אחד, יש שריגים נגיד ריבועיים, שזה הסימטריה היא סיבוב של 90 מעלות, יש שריגים משושים, שזה סימטריה של 60 מעלות, אבל זה תלוי איזה שריג. ואנחנו יכולים להגדיר וקטור תלת מימדי, שמגדיר לנו, פורס לנו את כל נקודות השריג. אוקיי? R שווה לאיזשהו מספר אינטג'ר כפול וקטור A1, ועוד מספר אינטג'ר נוסף כפול וקטור A2, ועוד מספר אינטג'ר שלישי כפול A3, ושלושת הוקטורים האלה, פורסים לי את כל נקודות השריג. זה הפרימיטיב וקטור. הם מחוללים או מייצרים את השריג. ובעצם, שימו לב שאני יכול לבחור כל מיני, זאת אומרת, למשל, אם יש לי את השריג הריבועי הזה, אוקיי? לצורך העניין. אז על פניו, הייתם אומרים, אוקיי, אני אבחר את זה בתור A1 ואת זה בתור A2, נכון? והם באמת פורסים לי את השריג. אבל אני יכול לבחור גם את זה ואת זה. גם אלה פורסים לי את השריג. או לצורך העניין, גם שני אלה פורסים לי את השריג. אני לא יכול לבחור, נגיד, אם אני אעשה עוד קצת מהשריג הזה, שיהיה לי נוח לעבוד.
אני לא יכול לבחור, נגיד, את זה ואת זה. שני אלה לא פורסים את השריג. למשל. עם שני אלה אני לא יכול להגיע לכל נקודות השריג. טוב, אז אוקיי, ואז יש לנו כל מיני כל מיני הגדרות לא מעניינות. לא חשוב לי. מה שכן חשוב לי זה הדבר הבא. זה מייצר לי שריג, הדבר הזה. נכון? כולם מסכימים? כן. הנה השריג שלי. אני אמחק את כל החיצים שמפריעים, שנוכל לראות את השריג שלי יפה מאוד. השריג שלי הוא איזשהו מבנה שחוזר על עצמו במרחב, נכון? כולם מסכימים? אוקיי, זה משהו מחזורי במרחב. כולכם, כולכם, אני מתכוון גם סימחי וגם שרה, עשיתם את הקורס באופטיקת פוריה. נכון? אז אם יש לנו משהו מחזורי במרחב, משהו דו-מימדי, תייחסו לזה כמשהו דו-מימדי, והוא מחזורי במרחב. אני יכול פשוט להסתכל על הפליין וייבס שמייצרים אותו. איך אני עושה את זה? מה אני צריך לעשות, לא? התמרת פוריה. נכון, התמרת פוריה. אני עושה לדבר הזה התמרת פוריה. אני מקבל, בעיקרון זה מה שדיברנו על זה, דיברנו על זה, אני מקבל את התדירויות המרחביות, את ה... אני מקבל את התדירויות המרחביות שמרכיבות אותו, נכון? אם יש לי משהו דו-מימדי, יש לי איזשהו... למה את מסתכלת עליי ככה? אם יש לי משהו דו-מימדי, אוקיי, איזושהי פונקציה, אני אקרא לה F, או איך קראנו לה? קראנו לה U, סליחה. קראנו לה U, UXY. זה מתאר לי איזשהו משהו דו-מימדי. אני עושה לזה התמרת פוריה, וכשאני עושה לזה התמרת פוריה, אני מקבל את התדירויות המרחביות שמרכיבות אותו, נכון? נכון. והתדירויות המרחביות זה אקוויוולנטי לפליין וייב שמייצרים אותו. אתם זוכרים? זה הדבר היחיד שרציתי שתזכרו מהקורס הזה. אפילו, לא, אפילו שנה לא עברה. שלושה דברים רציתי שתדעו מהקורס כשאתם גומרים אותו. אחד מהם זה זה. מה היו השניים האחרים דרך אגב? פרנל. רק שני דברים, נכון. הדבר השלישי הוא שאמרתי רק שני דברים. בסדר, אבל עדיין, זה הדבר החשוב, אוקיי? את זה אתם צריכים לזכור. אני עושה טרנספורם פוריה למשהו דו-מימדי, אני מקבל את התדירויות המרחביות שמרכיבות אותו, נכון? התדירויות המרחביות שמרכיבות אותו, כלומר יש להם K, יש לי KX ו-KY, נכון? אלה התדירויות המרחביות שמרכיבות אותו. כן, FX, FY קראנו להם. לא משנה, נקרא להם KX ו-KY, בסדר? כאילו, אני אעשה EI, KX, X, ועוד I, KY, Y, בהתמרת פוריה כדי לקבל את זה, בסדר? במקום FX, נקרא לזה KX פשוט, בגלל שאנחנו בסוליד סטייט עכשיו. אוקיי, אז יש לי פה משהו שהוא מחזורי ב-X ו-Y. אז אם אני אעשה לו התמרת פוריה, ואני אסתכל על KX ו-KY, מה אני אקבל? על מישורים. זווית פה. כן, אבל פה אני מקבל, יש לי משהו שהוא מחזורי. אם אני לוקח משהו שמחזורי ואני עושה לו טרנספורם פוריה, מה אני מקבל? יש לכם אות מחזורי ואתם עושים לו טרנספורם פוריה, מה אתם מקבלים? מה? גם מחזורי. אתם מקבלים משהו גם מחזורי. טרנספורם פוריה של משהו מחזורי, זה משהו מחזורי.
אז אם פה היה לנו משהו מחזורי ב-X ו-Y, אני מקבל משהו מחזורי ב-KX ו-KY. במקרה הזה, אם מדובר על משהו שהוא שריג ריבועי ב-X ו-Y, אז איך זה ייראה ב-KX ו-KY? משולש? שריג ריבועי גם כן. תחשבו על זה. אני לוקח מסרק של דלטות. אפשר לחשוב שלא למדתם קורסים, לא תחנתם טרנספורם פוריה בחיים שלכם. מסרק של דלטות, אני עושה לו טרנספורם פוריה. מה אני מקבל? אני מקבל מסרק של דלטות, נכון? אז פה יש לי מסרק של דלטות גם ב-X וגם ב-Y. אני יכול תמיד לראות את זה כמסרק של דלטות ב-X, שאני עושה לו טרנספורם פוריה, אני מקבל מסרק של דלטות ב-X, ואז אני עושה טרנספורם פוריה לשורה הזאת, ואז לשורה הזאת, ולשורה הזאת, וכל אחד נותן לי טרנספורם פוריה, נותן לי מסרק של דלטות. אבל, אם המרחק בין נקודות שריג פה הוא A, איך נראה המרחק פה? שתי פאי חלקי. הוללויה! וזה שריג הופכי. עכשיו הבנו מפרגע שתי פאי. אז השריג ההופכי, בתור אנשים, סטודנטים, חוקרים, שלמדו אופטיקה ולמדו על לייזרים, אז השריג ההופכי צריך להיות משהו מאוד טבעי בשבילכם. זה בסך הכל, הטרנספורם פוריה, אז אני מסתכל על זה על התדירויות המרחביות. אני מסתכל על זה כעל התדירויות שמייצרות לי את השריג, או אני מסתכל על זה כמו שאלה התדירויות שמייצרות לי את השריג, זה הפליין וייב שמייצרים את השריג, אלה גם בדיוק הפליין וייב, שאם אני יורה איזשהו גל לפה, הם בדיוק הפליין וייב שמבצעים החזרה באיזשהו כיוון. עכשיו, בדרך כלל מלמדים מצב מוצק, מתחילים מפה, מתחילים מהשריג ההופכי, מתחילים לדבר על זה, למה? כי זאת הייתה הדרך שבה מדדו את העובדה שהחומר המוצק הוא גביש. בעזרת השריג ההופכי, כי השתמשו בקרני אקס-ריי, ופשוט העירו את החומר, וראו שיש החזרות באיזשהם כיוונים. אז זה כאילו הדרך שבה גילו את הדברים, אז בהתחלה גילו את השריג, ואז אמרו, אוקיי, יש שריג, ואז יש שריג הופכי, מהשריג ההופכי אני מגיע לזה שיש שריג, ואז מזה שיש שריג, אז אני צריך להתחיל לחשוב על מערכת עם אלקטרון שיש לו משהו מחזורי, ואז אמרו, אוקיי, אז יש פה גם אטומים שיש ביניהם קפיצים, ואז אני מגיע לפונונים. אבל, לדעתי האישית, זה שככה גילו את זה לא אומר שככה נכון פדגוגית ללמד את זה. ולדעתי, פדגוגית, יותר טוב קודם כל להבין את הסיפור הזה, מה שלמדנו עד עכשיו, על האטומים עם הקפיצים, ואז מתוך זה מבינים מה זה יחס הדיספרסיה וכל הדברים האלה. ובהמשך להתחיל לדבר על אלקטרונים, שזה מה שנעשה עכשיו. אז אוקיי, אז אנחנו מבינים מה זה שריג, אנחנו מבינים מה זה שריג הופכי. עכשיו שימו לב, נגיד המחזוריות שלי A, אז קודם כל יש לי, אוי, למה זה מחוק? נגיד המחזוריות שלי A, כן, הנה כל הנקודות שריג ההופכי. זאת הנקודת השריג הראשונה, 0. והמרחק ביניהם הוא 2 פאי חלקי A. זה 2 פאי חלקי A. זאת אומרת שה-KX הראשון, חוץ מה-KX0, שווה ל-2 פאי חלקי A. אם נסתכל במה שציירנו, אז זה בדיוק חצי מאזור ברילואין הראשון, שישאר חשוך, מה אכפת לך? הוא רואה אותי. זה יופי של מצלמה. כן, אפילו יותר טוב. זאת אומרת שכל אזור ברילואין שלי, בעצם, הנה, זה הקיים השונים של הקפיצים. את זוכרת שגם שם היה קיבלנו משהו שהוא מחזורי. אבל פה זה הקיים השונים, הקיים האלה מתארים תנודה של המון אטומים ביחד. המון אטומים עולים והמון אטומים יורדים ביחד. אוקיי, איזשהו גל גדול, שאורך הגל הוא הרבה יותר גדול מהמרחק בין שני אטומים. הנה, לדוגמה פה. המרחק בין, באורך הגל הוא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 אטומים, אוקיי? אז אורך הגל הוא הרבה יותר גדול. למען האמת, האורך גל הכי קטן שאנחנו מדברים עליו,
את איתי? הוא אטום אחד למעלה, אטום אחד למטה. נכון? זה האורך גל הכי, הכי קטן שאנחנו מדברים עליו. כשאטום אחד למעלה, אטום אחד למטה, אמרנו שזה המקסימום. אז זה עדיין, ה-K שלו הוא פי חלקי A. זה עדיין לא הנקודה הראשונה בשריג ההופכי. בדיוק, זאת אומרת שכל מה שאנחנו מדברים עליו בעצם, נמצא באזור הזה. פה. כל הקיים שאנחנו מתארים, שמתארים לנו את הפונונים השונים, נמצאים פה בפנים. כל הפונונים השונים נמצאים פה בפנים. יש שני דברים שונים. יש לנו את הקיים שנוצרים כתוצאה מזה שהאטומים זזים. זה קיים שמתארים גלים של אטומים. ויש לנו את הקיים שמתארים איך אני יוצר את השריג, איך אני עושה טרנספורם פוריה לשריג ויוצר את השריג. ואז זה גלים שהאורך גל שלהם הרבה יותר קטן מהאטום. כי כדי ליצור פה נקודה, אני צריך לקחת את הגל הזה. אוקיי? אבל זה לא מספיק, כי זה ייתן לי איזשהו, זה לא ייתן לי נקודה יפה. אז אני צריך לקחת גם את הגל הזה, שהוא פי שתיים יותר קטן, ואני צריך לקחת גם את הגל הזה. אוקיי, מה שקורה זה שתמיד בנקודות האלה נוצר לי התהפכות בונה, ובכל שאר הנקודות התהפכות הורסת. אז אם אני לוקח מספיק גלים שהאורך גל שלהם הוא מספר שלם של המרחקים האלה, אני מקבל בסוף נקודות שהן דלטה פונקשן. וזה הקיים שקיבלתי שאיתם אני בונה את התמונה של השריג. חוץ מזה, יש לי את הקיים שמתארים לי גל של פונונים שבשריג, שזה תנועה של, של האטומים. אחרי שיצרתי את האטומים, איך האטומים זזים? אז שם הגל הכי קטן שיש לי, הוא כאשר אטום אחד למעלה, אטום אחד למטה. ואם אטום אחד למעלה, אטום אחד למטה, אז הקיי שלי הוא בדיוק פי חלקי A. שנייה, לחבור על מה שאמרת לפני שהבנת בלבדת, אם אני מצוותת. אוקיי. אמרת בעצם שהמרחק בין שני אטומים הוא גדול פי שניים ממרחק בריאו-אן, שזה אומר שהגלים שאנחנו מדברים את האטום... לא המרחק בין האטום, המרחק בין הקיים. המרחק בין הקיים של השריג ההופכי. כן. המרחק בין הקיים של השריג ההופכי, אז בעצם אנחנו מלמדים את האטומים במרחק שהוא קצר לפחות פי שניים מ... שב-K קטן פי שתיים, לא במרחק. אוקיי, כן. ב-K שקטן לפחות פי שניים מהפרש בין ה-K בין אטומים, כאילו... כן, כן. כי ה-K הכי קטן של... ה-K הכי גדול שלנו, זה הלמדה הכי קטן, ה-K הכי גדול שלנו, כשאנחנו מנדדים את האטומים, יתאר לנו אטום אחד למעלה, אטום אחד למטה, אטום אחד למעלה, אטום אחד למטה. ואז אורך הגל של זה הוא שני A. אז ה-K הכי גדול שלנו הוא פי חלקי A. פשוט לא היה לך גל, איך את יכולה לעשות גל יותר, יש לך, את מציירת גל בנקודות. אני מצייר גל בנקודות. אז הנה, ציירתי גל עם נקודות. אם המרחק בין הנקודות קבוע, אני לא יכול לצייר גל שהאורך גל הוא יותר קטן מפעמיים הנקודה. זה כאילו נייקוויסט. אני לא יכול לצייר גל, הגל עם האורך גל הכי קצר, אני יכול לצייר רק נקודות על, על הרשת הזאת. את רואה את הרשת? הנה רשת. את רואה את הרשת? משבצות? תסתכלי, תגידי לי כן. יש משבצות. אני יכול לצייר רק נקודות על הרשת. אוקיי? אני רוצה לצייר גל. מה הגל הכי קטן, עם האורך גל הכי קטן שאני יכול לעשות? את זה. אני לא יכול לצייר גל יותר קטן מזה. אם אני רוצה לצייר את הגל הזה, למשל, אין לי דרך, בדיוק, זה יהיה נקודה פה, נקודה פה, נקודה פה, נקודה פה, ok?
אוקיי? וזה עם הכי הכי גדול בעצם. זה הכי הכי גדול, כן. אז הכי הכי גדול של הפונונים, זה הכי הכי גדול של הפונונים, הוא עדיין חצי מהכי הראשון של השריג ההופכי. כלומר, כל הפונונים נמצאים באזור הזה. רגע, אז הרשת מקבילה כרגע למרחק גבולי למרחק. מה? הרשת שציירת, שאמרת שהרשת. השריג ההופכי? הרשת הזאת? כן. שאמרת שיש לך את ההגבלה של הרשת. לא, זה A. זה A, זה המרחק בין אטומים. אני מצייר את הגל שלי עם אטומים, שהמרחק ביניהם הוא A. אני לא יכול לעשות גל שהאורך גל שלו קטן מ-A. עם אטומים שהמרחק ביניהם הוא A. אבל מה שקיבלנו, כן קיבלנו יותר קטן, קיבלנו אזור יותר קטן, קיבלנו שאנחנו נמצאים בתוך חצי... אורך גל, לא K. מתבלבלת בין השניים. למדה הולך כמו שני פאי חלקי K. למדה יותר קטן, K יותר גדול. אני לא יכול להקטין את למדה מעבר ל-A, מעבר לשני A. אז K לא יכול להיות יותר גדול משני פאי חלקי A. אוקיי? אוקיי. רסיפרוקל לאטיס. מה זה? שריג הופכי. שריג הופכי? אתם צריכים להכיר את המילה הזאת. רסיפרוקל לאטיס. אז יש שיטה איך למצוא את כל הדברים האלה. אבל בגדול זה מגיע מטרנספורם פוריה של השריג. ואני בודק מה הקיים השונים שמייצרים לי את השריג הזה. ויש לנו את את השיטה ש-B1, איך אני מוצא את B1, B2 ו-B3, כאשר אני יודע את A1, A2 ו-A3. אתם זוכרים אותה? לימדו אתכם? מה שהיא מכפלת, כמה שהיא תותרת. פאי, A2, קרוס A3, חלקי A1 דוט, A2, קרוס A3. משהו כזה? זה הנפח בעצם, לא משהו כזה. למטה זה, כן, אני מנרמל את זה בנפח, אבל למעלה זה ה-B1, זה ככה מקבלים את B2, וככה מקבלים גם את B3, אוקיי? זה השריג ההופכי. ושריג ריבועי נותן... מה? מה השריג ההופכי של שריג ריבועי? נכון. שריג BCC נותן... למה? B, C, C, F, C, C. B, F, C, C זה face. Face center, אוקיי? זאת אומרת שיש לי פה נקודה, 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 אז יש עוד נקודה אחת פה, פה ופה. לעומת B, C, C, יש לי פה, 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 פה. פה, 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 פה. אני יכול לעשות גם. אז יש לי עוד נקודה אחת. פה המרכז. במרכז הקובייה. אז או במרכז הקובייה או במרכז פני הקובייה. טרנספורם פוריה של השני. כן.
אז השריג ההופכי של BCC הוא FCC, והשריג ההופכי של FCC הוא BCC. דיברנו גם על משטחי שריג, על תנאי ברג, דיברתם. תנאי ברג. והופה, גמרנו את כל מה שלמדתם בתרגול. וגם אינדקסי מילר, נכון? למדתם אינדקסי מילר? למדנו היום. נו, זה חשוב. אז זהו, אז בעצם דיברנו על הכל. אז עכשיו אנחנו יכולים להתחיל לדבר על... אז קודם כל, יפה מאוד, הצלחנו להשלים את כל מה ש... כל מה שהיינו בעיכוב, באיחור יחסית. ממש הספקנו עכשיו הרבה חומר. ודבר שני, אנחנו עכשיו מוכנים לדבר על אלקטרונים, שזו הסיבה לכבודה התכנסנו כאן היום. זה נחמד מאוד לדבר על מה קורה עם האטומים, ונחמד מאוד לדבר על פונונים ועל קרני איקס, אבל הסיבה שבגללה התחלנו לדבר על מצב מוצק, או איך שקוראים לקורס הזה, זה פיזיקה של מוליכים למחצה, זה כדי להבין מה קורה לאלקטרונים, ואיך האלקטרונים מתנהגים בחומר. והדבר הראשון שאנחנו נתמקד בו, אז פה אנחנו מדברים על, אנחנו נתחיל לדבר על מודלים שונים, כאשר במודל הראשון בכלל לא מעניין אותנו שמדובר בשריג. אנחנו נשכח שמדובר בשריג הופכי, ונשכח שמדובר במשהו מחזורי, ונשכח מפונונים, ונשכח מהכל. כי, ואני חושב שבכל מקרה אתם יכולים לקחת את מה שאנחנו נלמד בקורס הזה כדוגמה לאיך כן לחקור דברים, ואיך לעשות מודל. כי במהלך השנים שתחקרי, את תתקלי בכל מיני מצבים, וכל מיני ניסויים מסובכים במעבדה, ואת תצטרכי לעשות מודל. וכשאת תצטרכי לעשות המודל הזה, אז שיתאר את זה, אז יש כמה אפשרויות. יש את האפשרות של פשוט ללכת למחשב, נגיד עכשיו, ולתכנת בדיוק את מה שעשית. ואז, וואו, כמה מפתיע, תקבלי בדיוק את אותם תוצאות. אוקיי? אולי לא, אולי תן, אבל מה זה נתן לנו? לא למדנו מזה שום דבר חדש, אוקיי? אולי זה נותן את האפשרות לשחק עם פרמטרים, נגיד, אם יש איזשהו ניסוי שיש פרמטרים, שדרך כלל בניסוי הרבה יותר קל לשנות פרמטרים מבמחשב, והרבה פעמים במחשב, אם את משנה פרמטרים יותר מדי, אז את כבר לא מאמינה לתוצאה. אבל הגישה שאני חושב שהיא הנכונה, וזה הגישה האנליטית, וזאת הגישה שאנחנו גם בדרך כלל עושים, כמו שאמרו בספייסבולס, take only what you need to survive. תיקח את המינימום ההכרחי, אוקיי? ולהתחיל ממודל שהוא פשטני מדי, שאתה יודע מראש, הוא בטח ייכשל, אבל כבר ממודל פשטני, שאתה זורק לפח כמעט הכל, אתה כבר מקבל תוצאות לא רעות בכלל. ואז את גם יודעת מה חסר, את אומרת, אוקיי, זרקתי הכל לפח. אבל עכשיו אני בעצם יודעת שיש לי פה תוצאה שהיא לא יכולה, אז אני אוסיף רק את הדבר הנוסף הזה, או אני אוסיף רק את הדבר הנוסף הזה. ולאט לאט בונים נדבך על נדבך על נדבך על נדבך, עד שבסוף מקבלים מודל שהוא מספיק מדויק, ואנחנו מקבלים ממנו את התוצאות של הניסוי, אבל הוא עדיין מספיק פשוט כדי שנוכל להבין אותו ולדמיין אותו. ולא נסתבך עם 17 משוואות, עם 352 פרמטרים, שלא נותנים לנו שום אינטואיציה לגבי העולם. אוקיי, אנחנו כן רוצים לקבל בסוף משהו שנותן לנו אינטואיציה. זה בסוף יוצא משוואה בשלישית, אז בגלל זה יש לי שלוש פתרונות, אז הפתרון הזה זה, הפתרון הזה זה, וזה בטח הפתרון הלא יציב. למשל, משהו
אני נותן דוגמה, אז זו דוגמה למה שעשו. אז באמת, המודל הראשון שהם מתעסקים בו, הוא נקרא מודל האלקטרונים החופשי. או פרי אלקטרון גז, גז האלקטרונים החופשיים. שלום. וזה מודל שבעצם זורק לפח הכל. וכל מה שאנחנו עושים, אנחנו מניחים שהמוליכים, בואו נגיד שבמוליך יש אלקטרונים שהם חופשיים. לא מבינים למה, אבל זה היה המודל הראשון שעשו, ועוד לא לגמרי הבינו את החומר המוצק, אבל אמרו בואו ננסה לדמיין משהו כזה. יש לי פה קובייה של מתכת, אז משום מה, המתכת מוציאה אלקטרונים, ויש אלקטרונים שהם חופשיים לזוז חופשית במתכת. והאלקטרונים האלה מסתובבים חופשי, והוא זז על פני הרבה אטומים. אז הנה, יש לי פה את הקוביית מתכת שלי, ובפנים יש לי אלקטרונים חופשיים. ואני אניח שכל אלקטרון זז חופשי, ואני אניח גם שהאלקטרונים לא מדברים אחד עם השני. זאת אומרת, למרות שיש לי המון אלקטרונים, נגיד שהאלקטרונים עדיין הם, נחשוב, אתם יודעים, הרי אפילו אם כל אטום נותן אלקטרון אחד, עדיין האלקטרונים הרבה יותר קטנים מהאטומים, אז יש שם הרבה יותר מקום מאלקטרונים, אז הסיכוי שהאלקטרונים אפילו לא מדברים אחד עם השני. אז אין אינטראקציה בין אטומים. אוקיי, אז אם האלקטרונים לא מדברים אחד עם השני, אני יכול לפתור את הבעיה הזאת לאלקטרון אחד. מה הבעיה? אלקטרון בתוך גוש של מתכת, ששם הוא יכול לזוז חופשי. זאת אומרת, דרך שהוא עובר, מה עושה? ניקח את משוואת שרדינגר, ונציב בה את תנאי השפה האלה, ונראה איך נראית משוואת איך נראית פונקציית הגל של האלקטרון. אוקיי. Okay. כי משוואת הגל היא מינוס h בר בריבוע חלקי 2m, d בריבוע פסאי n dx בריבוע, וזה שווה ל-e n פסאי n. אוקיי? Okay? זאת משוואת שרדינגר. ואוקיי, נגיד שזה 0 וזה L, כלומר המרחק פה הוא L. בואו נעשה את זה חד-מימדי גם, יש לנו רק X, כלומר הקובייה שלנו הפכה פשוט לקו מ-0 עד L, ששם האלקטרון יכול לחיות, ואני יודע בגלל תנאי השפה שפסאי N של 0 שווה ל-0, ופסאי N של L שווה לאפס. אז אם אני אניח שפסאי n שלי הולך כמו EIKX, אבל אני רוצה לקיים את התנאי שפה האלה, אז אני אקח לי סינוס, כי רק סינוס מתאפס באפס, וגם את הקיים אני אקח שהם יהיו שווים לשני פאי, שני L חלקי N, סך הכל, שני פאי חלקי פאי חלקי L כפול N, כלומר, אז אני אקח בסוף שפסאי N שלי, שמקיים את הכל, הוא איזושהי אמפליטודה, כפול סינוס, הנה את רואה, הוא רואה אותי נפלא. את לא רואה אותי? אתה רואה אותי טוב? ככה. כן, אני רואה, הפוקוס שלו, משגע אותו. אוקיי, תקומי. יופי. סינוס של שני פאי חלקי למדה, כן, זה כבר, אני כבר מדלג על דברים.
כאשר למדה n, זה בעצם אורך הגל שלי, שווה לשני l חלקי n. מה זה? עשינו שיתפס מתנאי התחלה, שפה? כן, אני לוקח סינוס כי אני רוצה שפסאי, כי אני רוצה לקיים את תנאי השפה הזה. ואני לוקח רק את הלמדות האלה כי אני רוצה לקיים את תנאי השפה הזה. ואז אני מקבל את הפתרון הזה. שהאמת היא, אתם לא צריכים להיות מופתעים, כי לקחתי פה פתרון של משוואת גל בתוך אזור עם תנאי שפה, וקיבלתי בדיוק את אותה משוואה שקיבלתי על האטומים שזזים, שגם שם הייתה משוואת גל עם תנאי שפה. אז סופרייז, סופרייז, קיבלנו בדיוק את אותו הדבר. זאת הסיבה גם שהתעסקנו בהתחלה בפונונים, שיותר קל לדמיין אותם, אבל גם באלקטרונים אותו דבר. אבל עכשיו אנחנו יכולים לראות גם מה האנרגיה. האנרגיה, אז קודם כל אנחנו רואים שכל אלקטרון יש לו איזושהי אמפליטודה כפול סינוס של הדבר הזה. וכמובן שלכל דבר אחד יש גם מינוס I אומגה T, כמובן, שאני מתעלם ממנו כרגע. I אומגה T זה, זאת אומרת, זה מתנדנד, האנרגיה שווה ל-H בר אומגה. אוקיי, אז אני יכול לכתוב במקום מ-I אומגה T, אני יכול לכתוב I מינוס I אנרגיה חלקי H בר T. אוקיי, פשוט מתנדנד באנרגיה שלו. אז אפשר N, אני יכול לבחור N0, N1, N2, כלומר אני יכול לבחור N0 זה הגל הזה, N1 זה הגל הזה, N2 זה הגל הזה, זה הסינוס הזה, 3 זה הסינוס הזה, תלוי כמה גלים אני שם בפנים. אז לכל N יש מספר אחר, ולכל אחד יש אנרגיה אחרת, כי יש לי פה יחס בין E ל-K, כי E, N, למה זה עבר לי לאדום? E, N, שווה ל-H בר בריבוע חלקי שני M, N פאי חלקי L בריבוע. אז הנה, זה היחס בין האנרגיה לבין למדה N לצורך העניין. זה יחס הדיספרסיה. מפה. מה פה שקול לאומגה ומה ל-K? האנרגיה שקולה לאומגה, והלמדה שקולה ל-K. האורך גל זה שקול ל-K. זה 1 חלקי K בעצם. אני רוצה שתראו שבעצם מדובר כל הזמן על אותם דברים. זה תמיד אותם פתרונות, זה תמיד אותם משוואות, זה תמיד אותו הדבר, ההבדל היחיד הוא יחס הדיספרסיה, אוקיי? וזה לא משנה, אנחנו יכולים להתחיל מקפיצים, אנחנו יכולים להתחיל מאלקטרונים ממשוואת שרדינגר, אנחנו יכולים להתחיל ממשוואות מקסוול, אנחנו יכולים להתחיל ממשוואות קירחוף, זה לא משנה מה. אוקיי, קירחוף לא, אבל חוץ מקירחוף. אנחנו מקבלים תמיד משוואות גל בסוף, וההבדל היחיד בין הבעיות השונות זה יחס הדיספרסיה. אבל יש עוד הבדל. כי כשהסתכלנו על פונונים, אמרנו שכל פונון יכול להיות בכל מיני אמפליטודות, נכון? יכול להיות לי אמפליטודה אחת, אמפליטודה שנייה, אמפליטודה שלישית, רביעית, חמישית, שישית. וקראנו לזה חלקיקים פונונים, כמה פונונים נמצאים ב-K הזה, כמה פונונים נמצאים באומגה הזה. כלומר, יכולים להיות לי 10 פונונים ב-K הזה, אז זה אומר שהיה שם גל חזק, או יש לי רק פונון אחד ב-K הזה, זה אומר שיש שם גל חלש, נכון? אבל אמרנו שזה בדיל.
בדיד, בסדר, אבל עדיין יכולים להיות לי שם כמה. באלקטרונים, זהו 1 או 0. האלקטרונים הם פרמיונים. שמעתם את המונח הזה? האלקטרונים הם פרמיונים. לא כל הפרמיונים הם אלקטרונים, אבל הם פרמיונים. וזה אומר פרמיונים בניגוד לפונונים שהם בוזונים. לא רק הפונונים, גם הפוטונים הם בוזונים לצורך העניין. גם לא רק האלקטרונים הם פרמיונים, גם המיונים הם פרמיונים. אבל העניין הוא, מה ההבדל הגדול בין פרמיונים לבוזונים? בוזונים יכולים להתקבץ כמה ביחד. יכולים להיות כמה פרמיונים באותו מצב. יכולים להיות כמה פרמיונים עם אותו K ואותו אומגה. הפרמיונים מגיעים מתוך משוואת הגלים. אוקיי? ממשוואת הגלים המקוונטטת מקבלים פרמיונים. עשינו את זה קודם עם הפונונים. לקחנו את משוואת הגלים, קוונטטנו אותה, כלומר הנחנו שמשוואת הגלים נוצרת כתוצאה מאוסילטורים הרמונים קוונטיים, והופה, קיבלנו פונונים. היינו עושים אותו הדבר לשדה האלקטרומגנטי, היינו מקבלים פוטונים. היינו עושים אותו הדבר ככה מקבלים בוזונים בעצם, אוקיי? האלקטרונים לא נוצרים כתוצאה מגלים באיזושהי משוואה. האלקטרונים מגיעים ממשוואת דיראק. שאנחנו לא נלמד עכשיו איך מפתחים את האלקטרונים. למדנו איך מפתחים פוטונים ופונונים. האלקטרונים דורשים קצת יותר התעמקות בקוונטום מקניקס. אבל מה שחשוב זה שהפרמיונים מתנהגים אחרת מהבוזונים. אסור לשני פרמיונים להיות באותו מצב. אז אם יש לי אלקטרון אחד שנמצא במצב של N שווה 0, אז לא יכול להיות עוד אלקטרון במצב הזה. למעט נקודה אחת שאני חייב לציין, לאלקטרון יש עוד תכונה, והיא הספין של האלקטרון. הספין שלו. לאלקטרון יש ספין, והספין שלו יכול להיות up או down. אז הספין נותן לנו עוד דרגת חופש. אז אם יש לי אלקטרון אחד במצב של N שווה 0, שזה במצב שהאנרגיה שווה ל-0, וזה במצב בספין דאון, אוקיי, אני יכול לשים עוד אלקטרון במצב הזה, אני שם עוד אחד ב-N שווה 0, E שווה 0, ספין אפ. אבל עכשיו, אם אני רוצה עוד אלקטרון לשים אותו, אני כבר לא יכול לשים אותו במצב הזה, אני חייב לשים אותו במצב אחר. ואם אני רוצה שסך כל המצבים שלי יהיה להם את האנרגיה הכי נמוכה, אז מה המצב הבא שאני יכול לשים אותו? אני שווה אחד. נכון, N שווה 1. אם E שווה H בר בריבוע, פאי בריבוע, חלקי 2M, L בריבוע. Up, או down לצורך העניין, זה לא משנה, בוא נקרא לזה down. ואז מה הדבר, מה האלקטרון הרביעי? אני מכניס אלקטרון רביעי לחומר, איפה הוא יהיה? ספין דאון, כאילו ספין... נכון. אותו הדבר. וכולי. אז בעצם, אם אני לוקח את ה... אז איך יש 6 מצבים בדרגה השנייה בעצם? שנייה, אנחנו מדברים על תלת מימד. אם אני לוקח, פה אנחנו אחד מימד. אם אני לוקח, זה דווקא הגיוני, שבתלת מימד, אם יש לך 2 מצבים באחד מימד, יהיו לך 6 מצבים בתלת מימד, אבל נעזוב את זה. אם אני לוקח עכשיו, כי זה לא לגמרי קשור, סליחה. אם עכשיו אני לוקח את החומר שלי, שהחומר שלי הוא חד מימדי במקרה הזה, וראינו שיכולים להיות לו רק קיים בדידים שלה, של האלקטרון, אוקיי? ה-K של האלקטרון, ה-KN, שווה ל-N חלקי 2L, עד כדי פאי, חסר לי פה פאי איפשהו, בטח פה חסר פאי, אוקיי? אז יש לי K שווה 0, K שווה
אחד חלקי שני אל, שתיים חלקי שני אל, שלוש חלקי שני אל, וכולי. אלה הקיים האפשריים של האלקטרונים, ויש לי גם מינוס. יכול להיות פה ופה ופה. לא, במקרה הזה לא יכולים להיות לי מינוס, סליחה, יכולים להיות לי רק פלוס. אם הייתי עושה תנאי שפה מחזורים, יכולים להיות לי גם מינוס. במקרה הזה יש לי רק פלוס, יש לי תנאי שפה מחזורים, ויש לי את כל האלקטרונים האלה. ובכל נקודה אני יכול לשים שני אלקטרונים, up ו-down, בכל אחת מהמקומות האלה. אם החומר שלי נמצא בטמפרטורה 0, אם הוא נמצא בטמפרטורה 0, זאת אומרת שיש לו את האנרגיה הכי נמוכה. ונגיד, מה שציירתי פה זה הנקודות שבהן יכול להיות אלקטרון, אבל איפה נמצא אלקטרון או איפה לא נמצא אלקטרון, זה תלוי כבר כמה אלקטרונים יש לי. בואו נגיד שמדובר על 10 אלקטרונים. אני שופך לתוך החומר 10 אלקטרונים, והם נמצאים באנרגיה הכי נמוכה שלהם. אז איפה יהיו כל האלקטרונים האלה? 0, 1, 2, 3, 4. הם יהיו פה 2, ופה יהיו 2, ופה יהיו 2, פה יהיו 2, ופה יהיו 2. זהו, 10 אלקטרונים. 10 אלקטרונים שמפוזרים בצורה כזאת שהאנרגיה הכוללת היא הכי נמוכה שיש. מסכימה איתנו? מה קורה עכשיו אם אני נותן קצת טמפרטורה למערכת? טיפה. הטמפרטורה עולה בקצת. אז יש טמפרטורה, יש סיכוי שאחד האלקטרונים כבר לא יהיה ברמה הכי נמוכה, אלא הוא יעלה לרמה קצת יותר גבוהה. אוקיי? אבל הסיכוי שלקבל את הקפיצה הזאת באנרגיה, הוא אקספוננציאלי יותר גבוה מהסיכוי לקבל את הקפיצה הזאת באנרגיה, שהיא פי 2 יותר גדולה, כן? אז זאת אומרת שרוב הסיכויים שמה שאני אראה, זה שאחד מהחברה האלה פשוט קפץ לפה. מה שזה אומר, שאם אני אעשה התפלגות, דרך אגב, אני יכול להגדיר את רמת פרמי כאנרגיה הגבוהה ביותר. זאת תהיה אנרגיית פרמי. ואז אני מסתכל על ההתפלגות. יש לי ברמת אנרגיה מסוימת, זה 1, זה 2, אז בטמפרטורה 0 אני אקבל את הדבר הבא. אוקיי? וזאת אנרגיית פרמי. כאשר אני מתחיל, זה בטמפרטורת אפס, כאשר אני מתחיל להעלות את האנרגיה, אז מה שקורה, אני לא נוגע באלקטרונים שנמצאים פה. האלקטרונים האלה נמצאים עמוק באנרגיות הנמוכות, ובשביל להעלות אותם צריך המון אנרגיה, והסיכוי שהם יקבלו את האנרגיה הזאת בצורה טרמית היא קלושה. אבל האלקטרונים שנמצאים באזור הזה, כן יושפעו. ושם, כשאני אתחיל להעלות את הטמפרטורה, אני אקבל קו שנראה יותר ויותר ככה. עכשיו, האמת היא שה... איזה מכוער הקו הזה יצא. ואז יש לי סיכוי אקספוננציאלי יותר ויותר גדול למצוא אלקטרונים, אבל האמת היא שההבדל הוא מאוד זניח, כלומר הקו הראשון שעשיתי, הקו הראשון שעשיתי פה, אם הקו הזה זה T שווה 0 קלווין, אז הקו הראשון שעשיתי מקביל ל-T שווה 500 קלווין, שזה כבר טמפרטורה של תנור, אוקיי? זה 200 מעלות צלזיוס, וזה עדיין כמעט כמו מדרגה, עדיין רוב האלקטרונים, רוב מוחלט של האלקטרונים נמצא במקום הבסיסי שלהם, ויש כמות קטנה מאוד של אלקטרונים שעזבה ועברה לאנרגיות יותר גבוהות, וגם הם לא הלכו רחוק מדי, הם הלכו לאנרגיות מאוד קרובות. רק כשאני מגיע לדבר כזה, זה כבר 5,000 קלווין, זה כבר טמפרטורה של השמש. תראו, עדיין,
ורק כשאני מגיע לטמפרטורה שהיא משהו כמו 10 ברביעית או 10 בחמישית קלווין, רק אז כבר כמות משמעותית מהאלקטרונים לא נמצאת במקום שלהם, אלא נמצאת באנרגיות יותר גבוהות. אנרגיית פרמי במקרה שלנו, אם אנחנו עוד פעם מסתכלים על מצב שבו הטמפרטורה היא אפס, אומרת לנו כמה, מה האנרגיה הכי גבוהה. אז אם מספר האלקטרונים שלי הוא N, אז N פרמי זה המיקום הכי גבוה, אז שני NF שווה פשוט ל-N, ואז מקבלים שאנרגיית פרמי שווה ל-H בר בריבוע חלקי 2M, כפול NF פאי חלקי L בריבוע, שזה בעצם H בר בריבוע חלקי 2M, N פאי חלקי 2L בריבוע. וההתפלגות הזאת, מה שתיארתי לכם פה, מתואר על ידי התפלגות פרמי דיראק. והיא נותנת מה הסיכוי בעצם שרמה מסוימת תהיה מאוכלסת. זאת אומרת, אני יכול לשנות את זה, זה אומר 100% מאוכלס, זה 50% מאוכלס. אז זה נותן לי מה ההתפלגות שהרמה מאוכלסת, כמה, למה הוא מוחק לי? נו. מה הסיכוי באנרגיה הזאת, כשאנחנו רואים את הירוק הזה, אה? כך ירוק כהה יותר. מה הסיכוי שבאנרגיה הזאת אני מאוכלס? אז בטמפרטורה הזאת הסיכוי הוא קצת נמוך מ-100%, בטמפרטורות האלה הסיכוי הוא פרקטיקלי 100%, אבל אני יכול לבדוק. ואיך נראית התפלגות פרמי דיראק? התפלגות פרמי דיראק נראית ככה. מיו זה בעצם הפוטנציאל הכימי, אפשר לקרוא לו פשוט כמו אנרגיית פרמי. אז שימו לב, אם הטמפרטורה, בואו נסתכל על ההתפלגות הזאת, אם הטמפרטורה הולכת לאפס, אז כל האקספוננט הזה הולך לאינסוף, אקספוננט של משהו באינסוף, ואז תלוי אם זה אינסוף חיובי או אינסוף שלילי. אם האנרגיה היא קטנה ממיו, סליחה, היא קטנה מאנרגיית פרמי, אם האנרגיה קטנה מאנרגיית פרמי, אז מקבלים שהאקספוננט הזה הוא אפס. ואז F של E שווה 1, נכון? אם האנרגיה היא גדולה מ-EF, אז האקספוננט הוא אינסוף. ואז ההתפלגות היא אפס. אוקיי. אז באמת קיבלנו משהו שמתנהג בטמפרטורה אפס, שהוא מתנהג באמת כמו, כמו פונקציית מדרגה. עכשיו, בואו נעבור לשלושה מימדים. מה קורה שם? כל זה עבור T שואף ל-0? כן, זה עבור T שואף ל-0. ב-T גדול מ-0 מקבלים את הדברים, מקבלים מה שציירתי פה. אוקיי. בואו ניקח צבע אחר. איזה צבע ניקח לתלת מימד? סגול כזה. אז
כן. אני בדקתי כמה, מה, למה האנרגיית פרמי שווה, אם אני יודע כמה אלקטרונים שמתי, ואני יודע מה האנרגיה של כל אלקטרון. אז כמות האלקטרונים שיש חלקי 2 אומרת לי איזה רמה, מה הרמה המקסימלית שמאוכלסת, נכון? זה האנרגיה שלה, זה אנרגיית פרמי. עד לשם זה מאוכלס, משם זה לא מאוכלס. תלת מימד. אפילו יכול לעשות ככה, אני מציג לכם מה... לא, אני יכול לעשות ככה. תראו איזה יופי זה הדבר הזה. מה? מה אני יודע? מימד זה? בלי יהודים? בכלל? אני נראות אם זה מסתדר לי. מיכל זה עם יוד, לאחותי קוראים מיכל. מיכל. גם מיכל כותבים עם יוד. מימד. תלת מימד. טוב, משוואת שרדינגר נראית ככה. במקום הנגזרת השנייה, פשוט לפלסיאן, כפונקציה של R, שווה לאנרגיה, אוקיי. נניח תנאי שפה L בכל הכיוונים, נקבל גלים עומדים. כן, לוקח לי הרבה זמן לכתוב עכשיו. איזה מגניב זה, אם אני אעשה פשוט שיעור שלם, אני לא אגיד מילה, אני פשוט רק אכתוב. מגניב זו דרך אחת להגדיר את זה. אוקיי. כן, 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 זה הפתרון. אני מדלג על הכל. אבל לא נוח לנו תנאי שפה כאלה. לא נוחים לנו תנאי שפה כאלה, כי לא נוח לנו לעבוד עם סינוסים, או קוסינוסים לצורך העניין. עם מה נוח לנו לעבוד? נכון, ולכן אנחנו נניח תנאי שפה מחזוריים. כלומר שפסאי של 0 שווה לפסאי של L. ואז מקבלים את הפתרון, פסאי K, כפונקציה של R, שווה פשוט ל-E, I. kx x dot k y y dot k z z שווה ל-e i k dot r. לא, ברור שאכפת לנו. k x או y או z שווים ל-0 או לפלוס מינוס 2 פי חלקי l או לפלוס מינוס 4 פי חלקי l. זה בשביל תנאי השפה. זה בשביל לקיים את תנאי השפה. שנייה, אבל תנאי השפה כמו שהם זהים אחד השני לא רק למה הם שווים. אה, לא אכפת לי. כך שהם זהים, כן. כלומר, כל ערך של K הוא מסוג של שני n פי חלקי l, כאשר n הוא חיובי או שלילי.
כל מה? כל ערך של K הוא מסוג שני N, פאי חלקי L. אני מאוד אוהב את הצבע הזה של העת. נכון? זה יצא צבע טוב. עכשיו אני אשאל אותך. כמה מספרים מתארים כל אלקטרון? לאלקטרון, איזה מספרים מתארים? אותו קודם היה לנו רק K או אנרגיה, כאילו רק N או אנרגיה. מה עכשיו יש לנו? שזה? אבל K עכשיו אצלנו הוא? נכון. אז אנחנו, כל אלקטרון מתואר על ידי KX, KY או KZ. ובנוסף, מה יש לו עוד? ספין, up or down, נקרא לזה M. MS נקרא לזה, הספין, שהוא או פלוס או מינוס. אז כל אלקטרון, אני יכול לתאר אותו בעזרת הערכים האלה. ועכשיו אנחנו כבר יודעים ש-KX, KY, KZ נראים ככה. אני יכול לצייר אותם על גרף. אני יכול אפילו לדבר על תנה, אני יכול להגדיר תנה, תנה של, אנחנו יודעים ממכניקת הקוונטים שהתנה מוגדר, התנה מוגדר להיות מינוס I H בר נבלה, נכון? אז התנה, כשאני מפעיל אותו על פסי, K שלנו במקרה, נותן לנו H בר K כפול פסי K, אוקיי, זה אופרטור התנה. זה חשוב מה שאני אומר עכשיו, כי פעם אחת היה על זה במבחן ואנשים לא הבינו. אז הנה, זה אופרטור התנה, ככה הוא מוגדר, אני מפעיל אותו על פסאי, ואני מקבל ערך עצמי של פסאי. כלומר, אני מקבל שהפונקציית גל שלי היא פונקציית גל שהיא פונקציה עצמית של אופרטור התנה. וזה אומר שיש לה תנה מוגדר היטב. והתנה זה H בר K. אופרטור התנה? כן. אני מפעיל אותו על פסאי? כן. אני מקבל משהו כפול פסאי? כן. במקרה שלנו, אם היה לי פסאי אחר, אם הפסאי שלי היה נראה כמו טנגנס היפרבולי של משהו, אז זה לא היה נראה ככה, נכון? במקרה שלנו, בגלל שהפסאי שלנו נראה כמו אקספוננט IKX, אז זה עובד, נכון? אז הפונקציית גל שלנו היא פונקציה עצמית של אופרטור התנה? אז זה אומר שיש לה תנה מוגדר היטב? זה אומר שיש לה תנה מוגדר היטב, זה התנה. ואז יש לה מהירות מוגדרת היטב. אז המהירות שווה ל-H בר K חלקי M. תנה. יש לו... יש לו תנה שהוא מוגדר היטב. אם אני בודק, אם הייתי לוקח פונקציית גל אחרת, שאין לה תנה מוגדר היטב, הייתי מקבל אוסף של תנאים, ואז הייתי מקבל את הסיכוי למצוא כל אחד מהתנאים האלה. אז זה לא היה, לא היה לה תנה מוגדר היטב, אלא זה היה סטטיסטי. ואז אם הייתי עושה 1,000 פעם את הניסוי, אז ב-50% הייתי מקבל ככה, ב-20% ככה, ב-15% ככה. אבל במקרה שלנו, לא משנה כמה פעמים אני אעשה את הניסוי, אני תמיד אקבל את אותו תנה, כי התנה הוא מוחלט, מוגדר היטב. אז המיקום לא מוגדר היטב? מה? המיקום לא מוגדר היטב? או, יפה מאוד, נכון מאוד. איפה המיקום של האלקטרון? זה לא מפתיע, כי כשהגדרנו לנו את זה, מה אמרנו שהמיקום... עיקרון היא הוודאות פה, לא, שזה לא קשור. מה אמרנו? מה המיקום של האלקטרון? יכול להיות בכל... לא אמרנו, אמרנו שהוא חופשי לעשות מה שהוא רוצה. הגדרנו את זה כאלקטרון חופשי, ואם הגדרנו את זה כאלקטרון חופשי, אז בהכרח מדובר על מצב שבו אין לו מגבלה על המיקום. ואם אין לו מגבלה על המיקום, אז לא פלא שהתנה מוגדר היטב. המיקום לא מוגדר בכלל. המיקום מוגדר בקפיצות, הוא לא, כאילו, הוא מוגדר, אבל הוא בדיד. המיקום? לא, המיקום לא מוגדר בכלל.
זה ה-K, לא אני. אוקיי. מה זה ה-V הזה? V זה המהירות. האלקטרון. אם יש לו טנא, יש לו מהירות. שזה קצת מוזר לדבר על מהירות לאלקטרון שאין לו מיקום. כי לאלקטרון הזה אין מיקום. הוא ממלא את כל העולם ויש לו מהירות. הוא זז ממקום למקום כשהוא נמצא בכל המקומות בבת אחת. את מי הוא מזכיר לי? בכל מקרה... בכל מקרה... זה בסדר, כי מראש, אם נחשוב על זה, פונקציות הגל האלה הן לא באמת פיזיקליות. זה פונקציית גל שממלא את כל העולם. גם פונקציית הגל הזה, אם אני אוסיף ל-I אומגה, I אומגה T בכלל, זה אומר פונקציית גל שהיא הייתה קיימת מתמיד ותהיה קיימת לעד, והיא קיימת בכל מקום בעולם, ממינוס לסוף עד אין סוף, כלומר, ברגע שיצרתי פונקציית גל כזאת, אני יכול, יש לה סיכוי להימצא גם בירח. אם אני אמדוד בירח, אני אמצא אותה. זה לא סביר, אבל זה פונקציות גל שהן אפילו לא מתנרמלות. אם אני אעשה אינטגרל ממינוס לסוף עד אין סוף, אני אקבל אין סוף. זה פונקציית גל שממלא את כל העולם. כן, זה פונקציית גל שהיא לא מנורמלת. אז זה לא פונקציות גל פיזיקליות, מתמטיות. כדי ליצור משהו פיזיקלי, אני צריך לקחת אוסף של פונקציות גל כאלה וליצור wave packet, ואז זה בסדר, כי אז אני מקבל משהו שהוא ממוקם בזמן ובמרחב, והוא זז ויש לו מהירות והכל. אבל בואו נחזור לדבר על ה-K'ים השונים. כי עכשיו קיבלנו KX, KY, KZ, והם כולם בקפיצות של שני פאי חלקי L. שימו לב שקודם הקפיצות היו פאי חלקי L, ועכשיו הקפיצות הם שני פאי חלקי L. אבל זה בגלל שקודם היינו רק במספרים חיוביים, ועכשיו אנחנו גם חיוביים וגם שליליים. את הסינוס, המרחק שלהם היה פאי חלקי L. איפה רואים את זה? הנה פה. אוקיי, לא כתבתי את זה, אבל אם תעשו את ה-K, K שווה לשני פאי חלקי למדה, שווה ל-N חלקי L. אוקיי? פאי. אז הקפיצות הן פאי חלקי L. הקפיצות בין K1 ל-K2 ל-K3, הקפיצות פה הן פאי חלקי L. אוקיי? לעומת זאת, כשלקחתי תנאי שפה מחזוריים, הקפיצות הם שני פאי חלקי L. אבל קודם, הלכתי רק על החלק החיובי, עכשיו אני גם חיובי וגם שלילי. אז סך הכל מדובר על אותו מספר מקומות, אוקיי? פשוט הם מפוזרים. זה הגיוני גם, כי אם נסתכל על זה, אם יש לי פה את האלקטרונים החופשיים בקופסה, טוב, אני לא אכנס לזה עכשיו, אבל תחשבו על זה קצת, זה הגיוני. עכשיו בואו נצייר את כל המצבים האפשריים. ואני אצייר רק את הדו-מימד, רק את KX ו-KY. אז יש לנו מקום ב-0, יש לנו מקום פה, זה הקיים האפשריים שבהם אלקטרון יכול להיות. הקפיצות שלהם זה שני פאי חלקי L. זה שני פאי חלקי L. וגם זה שני פאי חלקי L. וזה בעצם הסריג ההופכי שלנו? לא, זה לא הסריג ההופכי שלנו. הסריג ההופכי שלנו הוא שני פאי חלקי A. אנחנו עכשיו לא מדברים על שריג בכלל, מדובר על קופסה ריקה. זה יותר דומה, אם כבר, זה דומה לפונונים שלנו, לקיים האפשריים של הפונונים. אנחנו לא נמצאים בכלל באזור, אבל עכשיו בואו נשפוך פנימה, בינתיים רק יצרנו קופסה ריקה שבה אני יכול לשים אלקטרונים, קופסה תלת-מימדית שבה אני יכול לשים אלקטרונים. בינתיים אין שם אף אלקטרון, והטמפרטורה היא כמו בחדר הזה, 0 מעלות. אוקיי? עכשיו אני זורק פנימה אלקטרון ראשון.
איפה הוא יישב עם הטמפרטורה אפס? נכון, באפס. האלקטרון הראשון יישב באפס, והבא אחריו? גם באפס. גם באפס. וזה שאחריו? בארבע מקומות. אנחנו תלת מימד, ציירתי. אז שמונה. בארבע. שמונה מקומות יכולות להיות. תחשוב שוב. שש מקומות, אני לא צריך להבין. שש מקומות, נכון. כן, נכון. אוקיי, שש מקומות אפשריים, יכול להיות. אוקיי, יש לי שניים בפלוס אחת של זה, שניים בפלוס אחת של זה, אבל גם במינוס אחת. אה, יש לי סך הכל יש לי 12 מקומות, נכון. אבל יש שש קיים אפשריים. כן, 12 אלקטרונים הבאים. כן, אבל בלי ספין. אין לי אותו מקום. בסדר, עם מחשיבת הספין, אז כן. כן. יש לי ארבעה על כל ציר? יש לי. שניים פה, שניים פה, שניים פה, שניים פה, עוד שניים בפלוס Z ועוד שניים במינוס Z. אני ממשיך לשפוך ושופך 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 אלקטרונים ושופך אלקטרונים, אבל אני דואג שהטמפרטורה היא תמיד אפס. האלקטרונים הם בטמפרטורה אפס. אז מה אני אקבל בסופו של דבר, אחרי ששפכתי כמות מאוד גדולה של אלקטרונים, אני מסתכל עכשיו על כל הדבר הזה מרחוק, אני בעצם ממלא ספירה. יש ספירה של אלקטרונים, של מקומות שמלאים באלקטרונים, נכון? הספירה הזאת נקראת, והמשטח הזה נקרא משטח פרמי, פרמי סרפס. ואני יכול לחשב מה האנרגיה של משטח פרמי, ה-EF שלו, זה בסך הכל H בר בריבוע חלקי 2M, כפול K פרמי בריבוע. K פרמי זה ה-K הכי גדול שאליו הגעתי. זה K פרמי. אם אני אשים עוד אלקטרונים, הספירה תלך ותתרחב. משטח פרמי זה המשטח שמקיף את הספירה הזאת. ספירה נקראת ספירת פרמי. אני יכול לדעת, אם אני יודע ששפכתי N אלקטרונים פנימה, נגיד שפכתי N אלקטרונים פנימה, אז אני רוצה לדעת מה הגודל של הספירה, אז איך אני עושה את זה? אני יודע מה הנפח של הספירה. הנפח של הספירה זה 4 פאי K פרמי, בשלישית חלקי 3, זה נפח הספירה. אני בודק כמה אלקטרונים, אני רוצה להגיע לאנרגיה לפי מספר האלקטרונים ששפכתי פנימה. אני רוצה לדעת למה קייפר מי שווה. וכל מה שאני צריך לעשות זה לחלק את זה בנפח שתופס כל אלקטרון. כל אלקטרון תופס קובייה בנפח של 2 פאי חלקי L בשלישית. אז אני מחלק את זה בשני פאי חלקי L בשלישית, וזה נותן לי את מספר האלקטרונים. מכאן אני יכול להגיע שזה בעצם שווה לנפח חלקי 3 פאי בריבוע K פרמי בשלישית, ומזה אני יכול לדעת ש-K פרמי שווה ל-3 פאי בריבוע N חלקי V, בחזקת שליש. רגע, אין מה זה חלקי 2 פאי חלקי L בשלישית? מה? זה הנפח שתופס כל... אז
אני שמתי לב שגם מעט אנשים הסתכלו בסרטון שפרסמתי שבוע שעבר. זאת אומרת שגם האנשים שלא היו פה לא הסתכלו בסרטון. זה כבר... חכה. אז זה אומר שהם גם לא באו לשיעור וגם לא הסתכלו בסרטון. מה שאני אעשה, יש דברים שאני לא אקליט. אני אגיד לכם מתי יש... אני אתן שאלות מהמבחן, כשאני לא מקליט. בי חכה שלושה פעמים ברבוע, בי חכה שלושה פעמים ברבוע זה נפח הקופסה, או כפול... וי זה נפח הקופסה. אז מה זה חכה שלושה פעמים ברבוע? זה מה שנשאר, תסתכלי על זה. אוקיי, זה פשוט שווה לזה. שימי לב שזה תלוי רק בצפיפות החלקיקים. בעצם N חלקי V זה צפיפות החלקיקים. כי N זה מספר החלקיקים ו-V זה הנפח. N חלקי V זה כמה הם צפופים. מסכימה איתי? אז אני יכול לדעת שהיחס בין אנרגיית פרמי לצפיפות, מכאן אנרגיית פרמי, אם אני אעשה את החישוב, זה h בר בריבוע חלקי 2m, 3 פאי בריבוע n חלקי v, מחזקת 3, 2 שליש. אוקיי, פשוט הצבתי את זה. אבל נפח הקופסה שאתה מדבר עליו, זה נפח הקופסה. איפה אני? פרי אלקטרון, הנה. הנה, קופסה. נפח הוא אל בשלישית? מה מעניין? אני יכול לשאול... אוקיי, לקחתי אלקטרונים, ושמתי אותם בקופסה בטמפרטורה אפס, אוקיי? הטמפרטורה היא אפס. אין אנרגיה במערכת. האנרגיה היא הכי נמוכה שיש. כל האלקטרונים, רק בגלל מה שנקרא זה האיסור של פאולי. בגלל האיסור של פאולי אסור להם להיות באותו מקום. האיסור של פאולי גורם לזה. אוקיי, זה נקרא איסור פאולי, לא אמרתי את זה עד עכשיו. מה? אז... בגלל האיסור של פאולי הם ממלאים לי עד אנרגיית פרמי. מה המהירות של האלקטרונים שנמצאים על משטח פרמי? אם אני יודע את ה-K שלהם, אני יודע את המהירות שלהם. בגלל שזה, בגלל שאני יודע את הטנה. VF. מה המהירות של האלקטרונים שנמצאים על משטח פרמי? אבל הם לא זזים, לא? למה הם לא זזים? רק בגלל שהטמפרטורה שלהם היא אפס? מה זה האפליה הזאת? זה מה שיפה. הטמפרטורה היא אפס. אבל בניגוד לבוזונים, שכשהטמפרטורה היא אפס, כולם הולכים לאנרגיה אפס, פה בגלל חוק האיסור של פאולי, הם כולם נמצאים על משטח שהוא גדול. יש להם טנה. כי הם לא יכולים ללכת ל... למצבים שבהם K יותר קטן, כי אז בעצם יש שם כבר אלקטרון אחר שתופס את המקום הזה, ולא יכולים להיות שני אלקטרונים באותו מקום, באותו מצב. הם כבר נמצאים בתוך אותה קופסה, אז הם לא יכול להיות שיש להם את אותו K. והמהירות שאנחנו מקבלים היא H בר חלקי M שורש בשלישית של 3 פאי בריבוע N חלקי V, ונניח שכל אטום נותן אלקטרון אחד, אז מקבלים שהמהירות היא גבוהה מאוד. זאת אומרת, יש לנו אלקטרונים שנמצאים בתוך החומר שזזים במהירות מאוד גבוהה, למרות שהאנרגיה הכוללת של המערכת היא אפס. למרות שהטמפרטורה היא אפס. זאת האנרגיה הכי נמוכה שיש, אי אפשר להוציא עוד אנרגיה מהמערכת, ויש שם אלקטרונים שזזים במהירויות של קילומטרים בשנייה.
ואת לא יכולה להעט אותם. את לא יכולה להשתמש באנרגיה הזאת. זאת האנרגיה אפס של המערכת. כי זאת האנרגיה הכי נמוכה שיש למערכת. זהו. את לא יכולה לקחת אנרגיה מהאלקטרונים האלה, את לא יכולה לקחת מהם טנה, כי אז הם יצטרכו לרדת בטנה, וכבר מישהו תפס את המקום הזה, הם לא יכולים לרדת לשם. אז הם לא יכולים לתת את הטנה שלהם. אז לא ניתן להעט אותם. לא. לא ניתן להעט אותם. הם מסתדרים בצורה מסוימת, כלומר, נגיד, הם הסתדרו... בצורה יפה כלשהי על המעטפת? הם ממלאים את כל המעטפת. כל המעטפת מתארת לנו כדור שמלא בכל המצבים שנמצאים בתוך הספרה, בתוך הספרה מלאים, וכל המצבים שנמצאים מחוץ לספרה הם ריקים. אם הטמפרטורה עולה, אז חלקיקים שנמצאים קרוב לשפת המעטפת מתחילים לזלוג החוצה. קצת דומה למה שקרה לנו בחד מימד. המעטפת מגדירה לנו כשטח שממנו והלאה כל המצבים ריקים וממנו פנימה כל המצבים מלאים. חס וחלילה. מה השעה? אוי. שנייה, שנייה, יש עוד משהו קטן. האמת היא שיש עוד שני דברים שתכננתי לעשות, אבל אני אעשה רק אחד. כזה אני, נחמד. כי אחד הפרמטרים שמאוד חשוב הוא צפיפות המצבים. שזה בדיוק מה שאת שאלת אותי. שאלת אותי בעצם כמה מצבים נמצאים בדיוק על השפה. ואת יכולה לדמיין שככל שהספירה יותר גדולה, אז יש יותר מצבים שנמצאים בדיוק על השפה. כלומר, מה שינוי בכמות המצבים אם אני מגדיל את, אנרגיית פרמי באפסילון? אני מגדיל אותה קצת ב-DE, בדלטה-E. אני ממש עושה דלטה-E קטן למערכת, אני מוסיף עוד טיפה אנרגיה, או אני שולח עוד טיפה יותר אלקטרונים פנימה, אני רוצה לראות איך הספירה גדלה, כמה מצבים נוספים בעצם. וזה נקרא צפיפות המצבים. וזה בעצם שווה ל-DN, נכון, ל-DE. מה השינוי בכמות המצבים, כאשר אני מגדיל, אז אין עכשיו, אוקיי, אז זה לא נכון לכתוב, בואי נקרא לזה N, S, N מצבים, N state. N state שווה בעצם ל-V חלקי 3 פאי בריבוע, 2 M, E, חלקי A, כי זה מספר המצבים, זה לא, במקרה הזה זה מספר המצבים שבהם יכולים להיות אלקטרונים. זה לא בהכרח מספר אלקטרונים. אוקיי, זה הפוך. בואי נגיד שעכשיו אני משנה את האנרגיה בקצת, כמה אלקטרונים נוספו לי, או כמה אלקטרונים הייתי צריך להוסיף למערכת בשביל זה. ובמקרה שלנו זה שווה ל-V חלקי 2 פאי בריבוע, אם אני מחשב את זה, 2M חלקי H בר בריבוע, 3/1 שורש האנרגיה. כלומר, זה שווה בערך... ל3/2 N חלקי E. צריך לקרוא לזה כל הזמן ככה. תגידו לי אם אני כותב את ה-E בצורה אחרת פתאום. אוקיי. עד כדי פקטור. כלומר, וזה המשפט האחרון שאני אומר לכם היום, וסך הכל מספר האלקטרונים מחולק באנרגיית פרמי. זה נותן את מספר המצבים ליחידת אנרגיה. ורק שתדעו, וזה משפט נוסף שאני נותן לכם בונוס, ורק שתדעו,
שמספר המצבים ליחידת אנרגיה, באנרגיית פרמי, ליחידת אנרגיה באנרגיית פרמי, אני אכתוב את זה, מספר המצבים ליחידת אנרגיה באנרגיית פרמי, שזה D של E, שווה למספר האלקטרונים חלקי אנרגיית פרמי. אוקיי. ה-E הזאת זה אנרגיית פרמי? אם אני כותב ליד ה-F קטן, זה אנרגיית פרמי. אז יכול להיות שצריך להיות כתוב פה. האפסילון, כל פעם שחשבת האפסילון זה אמור להיות E? כן, כן, כן. אמרתי שתגידו לי, אם אני פתאום כבר. אוקיי. DE זה מספר המצבים ליחידת אנרגיה, כן? אבל זה יכול להיות בכל אנרגיה שהיא, אבל כן, אנחנו, זה יוצא יותר כללי. אוקיי. צפיפות המצבים, ברוב המקרים זה הדבר שחשוב. זה אומר לי מה יהיו התכונות של המתכת בנקודה הזאת, כמה היא מסוגלת. הרי ככל שיש יותר מצבים בקצה, הקצה זה מה שחשוב, קרוב לאנרגיית פרמי זה מה שחשוב, כי הטמפרטורות שאנחנו מתעסקים בהן הן טמפרטורות נמוכות. אז המצב שלנו דומה תמיד למה שתיארתי פה. זה כמעט, פונקציית ההתפלגות שלנו היא כמעט מדרגה. כל האלקטרונים שנמצאים רחוק ממשטח פרמי, לא משתתפים במשחק בכלל. הם נמצאים עמוק בתוך הספירה, אין מספיק אנרגיה במערכת להוציא אותם, הם לא מבצעים הולכת חום, הם לא מבצעים הולכת חשמל, הם לא עושים שום דבר למגנטיות, הם לא עושים שום דבר מהדברים שמעניינים אותנו. האלקטרונים היחידים שעושים דברים שמעניינים אותנו, שהם חופשיים לזוז, שאנחנו יכולים לעשות איתם משהו, זה האלקטרונים שקרובים לאנרגיית פרמי. האלקטרונים שנמצאים על המעטפת. ולכן, מספר המצבים שיש לי שם, הוא קריטי לתכונות של החומר שעליו אני מדבר. שיעור הבא, אנחנו נראה איך אנחנו משתמשים במה שלמדנו כדי לשחזר את חוק אום, ולראות שחוק אום מסתדר, וזה טוב, וזה אומר שהמודל, כמה שהוא פשטני, כבר מתאר לנו משהו מעניין. בהמשך אנחנו נראה איך אפקט הול לא מוסבר על ידי המודל שלנו, וזה יכריח אותנו לקחת את המודל ולהתחיל להוסיף לו עוד סיבוכיות. להתחיל להתחשב בעובדה שיש לנו גם שריג פה. וזה היה המודל של ה-near-free electron model. כלומר, היה לנו עד עכשיו את ה-free electron, יהיה לנו את ה-near-free electron. כן, יש הבדל קטן. ואחר כך יהיה לנו את המודל של ה-Kroning-Penny model, ואחר כך יהיה לנו tight binding model, אלקטרון בפוטנציאל מחזורי, ומפה לשם בסוף אנחנו לאט לאט נבין יותר ויותר טוב את המודל הזה, וככל שנשפר את המודל, תגדל ההבנה שלנו גם לגבי המצב המוצק, מה זה אומר. כאשר רק שתדעו שכל הסיפור הזה של מצב מוצק, solid state, רוב הסיבוכיות בו, זה כל העניין של חישוב צפיפות המצבים וכל הדברים האלה שאני חוסך מכם. כאילו נגענו בזה עכשיו בפינה. אוקיי, בדרך כלל רוב הספרים האהבים של מצב מוצק הם אהבים בגלל שכל דבר שם אפשר לחשב צפיפות מצבים של הפונונים וצפיפות מצבים בכל מיני מקרים וכל הדברים האלה ולהתחשב בזה, והצפיפות מצבים היא חשובה, אבל אנחנו כרגע מתעלמים מזה. קריטי לנו. זהו. כן, אפשר לשאול. אמרנו קודם שהטמפרטורה שלנו טמפרטורה, כן, הטמפרטורה שלנו היא 300 קלווין, 500 קלווין. אפילו הטמפרטורה על פני השמש היא נמוכה יחסית. 5,000 קלווין? כן, 5,000 קלווין זה עדיין נמוך יחסית
לטמפרטורות שצריך כדי להגיע למשהו ש... לזה שהאלקטרונים התחילו להתנהג כאילו הם לא מדרגה. אוקיי, ואמרת גם שהאלקטרונים שנמצאים מהמטריה קרוב, כלומר נמצאים קרוב לאנרגיה אטומית, אלו שהגדירו את סיפות המצבים? לא, הם מגדירים לנו את התכונות של ה... הם מגדירים לנו את התכונות. תכונות של מה? של החומר, כן. תכונות ההולכה, תכונות הולכת חום, הולכת חשמל, מגנטיות, כל הדברים האלה נקבעים על פני האלקטרונים שנמצאים קרוב לשפה, קרוב למשטח פרמי, או על משטח פרמי. מספיק לך? אני אקח את זה כמחמאה. אוקיי. להתראות.